בתור נער לא הכרתי מושג כזה עירוניות. אחרי הבית ספר שהיה באדר, הייתי משוטט בכל מיני דרכים במעלה הכרמל כדי לגלות חלקים מהעיר שלא הכרתי. לפעמים הייתי עולה במדרגות וברחובות קטנים, ולפעמים על כבישים גדולים, כמו רופין, שנראו לי כמו שיא הקדמה. כשבנו את המנהרות ונחל גיבורים התמלא ברמפות, הייתי גאה שבעיר שלי יש מחלף של 3 קומות. הבקשה הכי נפוצה בתגובות לערוץ זה לעשות סרטון על חיפה. ועד עכשיו נמנעתי מזה, כי אני לא יודע האם זה נכון לדבר על מקום שכבר 20 שנה הוא לא ממש שלי. חיפה היא בשבילי כמו האקסיט מפעם. אני מכיר בה כל כימור. עדיין יש לי בשבילה פינה חמה בלב, ורק במבט לאחור אתה מבין שהקשר הזה היה קצת לא בריא. היא עברה הרבה מאז שנפרדנו, ובטוח שיש דברים חדשים שאני לא יודע עליה, אבל נראה לי שהיא עדיין אותה חיפה שאני מכיר. אז אני רוצה לדבר על מה שטוב בחיפה. איך בונים עיר על מדרון תלול, ואיך חיפה עשתה את זה פעם, ממש טוב. וגם על מה שרע בחיפה. ולמה כל פעם שאני חוזר לחיפה, אני נשאר עם תחושה אחרת. לפעמים אני חושב, איזו עיר טובה לחיות בה. שקט, נוחות, יופי, אוויר צח. ולפעמים אני יוצא מתוסכל ומתגעגע לרשת רחובות נורמלית. ואני אנסה לענות על השאלה, האם השיפועים אשמים בזה? אבל לפני זה אני רוצה לקחת אתכם לעיר כלשהי בעולם שאהבתם. רוב הסיכויים ששהיתם במרכז העיר. אני מתכוון לאזור של החיים העירוניים האינטנסיביים, רשת רחובות עם מגוון של עסקים, מגורים ומוסדות ציבור. בבוקר אנשים באים לשם לעבוד, בערב לבלות, וגם כתיירים, רוב הבניינים היפים והמוזיאונים שביקרתם בהם היו באותו מרכז עיר. וכנראה רוב הזמן הלכתם. מרכז העיר מושך הרבה אנשים, ולכן הוא חייב להיות הליך. הרי אנשים נכנסים לחנויות רק בהליכה, אולי חוץ מדרייב-ת'רו באמריקה. אז יש לי שאלה, איפה המרכז של חיפה? בסקר קטן ומאוד לא מייצג שערכתי, בערך שליש טענו שלחיפה אין מרכז, שליש אמרו שמרכז העיר נמצא בכרמל, ורק שליש ציינו את הדר או העיר התחתית. התחנה הבאה, הדר עירייה. אתם אולי כבר מנחשים את דעתי, אבל לפני זה אקשה עוד. מה הרחוב הראשי של חיפה? מה זה בכלל רחוב ראשי? קודם כל, רחוב ראשי הוא רחוב. זה לדוגמה רחוב, מקום מזמין להליכה. התחושה שלנו ברחוב נקבעת לפי הפרופורציות האנושיות שלו, הרוחב שלו, העניין, המגוון והרציפות של הבניינים לאורכו, היכולת לחצות אותו בקלות. לכן אמרתי רחוב ראשי, ולא עורק, או דרך, או ציר. ומה הכוונה בראשי? אני מתכוון לפנים של העיר עבור אנשים שהולכים בה. אם תחזרו שנייה לעיר שאהבתם, כנראה שאפשר להצביע על הרחוב המסחרי שחוצה את מרכז העיר. הוא לא חייב להיות יוקרתי. רחוב יפו בירושלים, הגעתון בנהריה, הרצל בנתניה. אף אחד מהם לא יוקרתי כמו רחוב אוקספורד, מריה הילפרשטרסה או הסדרה החמישית. אבל כשחושבים על העיר, חושבים עליו. אז באותו סקר קטן שאלתי מה הרחוב הראשי של חיפה, ולהכי הרבה קולות זכה ציר הנשיא מוריה חורב, ואת המקום השני לקחה דרך העצמאות. ולמרות שפחות מ10% הצביעו לרחוב הזה, בעיניי הרחוב היחיד שראוי לתואר רחוב ראשי בבירת מטרופולין של מעל 500,000 איש, זה הרצל. היו לה ימי זוהר והיו לה ימי שפל, אבל בעיניי הדר תמיד תישאר מרכז העיר, בגלל המבנה שלה, והצמד הרצל החלוץ הוא הלב של חיפה. הסיבה שכל כך חשוב לי להעביר את הנקודה הזאת, היא שהשקיעה של הדר היא השקיעה של חיפה, אבל לזה אני אגיע בהמשך. אז למה הדר? יש מעט מקומות בחיפה שנראים ובנויים כמו עיר, והם לא תמיד מחוברים אחד לשני. רוב מה שהוא עיר בעיניי נמצא במשולש שבין העיר התחתית, קריית אליעזר ומרכז הכרמל, ובאמצע שלו נמצאת הדר. עיר זה מקום שהולכים בו, ולכן רשת הרחובות צריכה להיות צפופה, בקנה מידה אנושי, ובהדר יש רשת מצוינת, בערך כל 50 עד 100 מטר יש או צומת או מדרגות לרחוב הבא. אבל לא פחות חשוב מזה, כדי שאנשים ילכו ברגל צריך סיבות ללכת. ובהדר יש הכל במרחק הליכה, משווקים ועד מוזיאונים, והכל מעורבב, הרבה רחובות קטנים עם חנויות, מסעדות, מוסדות חינוך, תרבות וממשל, ואלה לא מתחמים מופרדים, אלא מרכז עיר שמסוגל להשתנות אורגנית עם השנים. אבל נראה שהרוב חושבים שמרכז העיר נמצא בכרמל. אז מה הבעיה שלי עם הכרמל? מרכז של עיר גדולה, כמו חיפה, דורש רשת של רחובות מסחריים. נסו למקם 1,000 עסקים או מוסדות ציבור על קו אחד,
והמרחקים ביניהם יהיו גדולים מכדי ללכת. נסו למקם אותם בשני ממדים, ואפשר להגיע מכל מקום לכל מקום תוך 10 דקות. אני מאוד אוהב את מרכז הכרמל, במיוחד מאז השיפוץ, אבל הוא מרכז רובעי, לא מטרופוליני. יש פה בסך הכל רחוב מסחרי אחד. חורב זה סתם צומת עם קניון וכמה חנויות ממול, וביניהם מחבר ציר מוריה, שהוא רחוב בודד מוקף בשכונות שינה. הקטע הזה של מוריה למשל לא נראה בכלל כאילו אנחנו בעיר. הוא מזכיר לי את הכבישים של עוספיה או קריית אתא. מקום לחלוף על פניו, שלא החליט האם הוא רחוב או דרך. אני בטוח שראיתם את המקום הזה מבעד לשמשה הרבה יותר פעמים מאשר ברגל, אפילו אם אתם גרים באזור. אז איך מקומות כאלה הפכו להיות הפנים של חיפה? יש מיתוס שהשיפועים אשמים בזה שאין בחיפה עירוניות מוצלחת. אבל החלקים הוותיקים של חיפה מוכיחים אחרת. הדר וואדי ניסנס בנויים בשיפועים של 10-20%. יש גם מדרונות תלולים הרבה יותר מזה. לא סתם הדר עליון זכה למיתוג רובע המדרגות. ולמרות השיפועים, יש פה רשת רחובות צפופה, שבה האדם ולא הרכב נמצא במרכז, כי יש המון חיבורים בין הרחובות. אם הבית ספר שלך נמצא 4 רחובות מעליך, מה הבעיה פשוט לעלות במדרגות כל בוקר? כמו שאני עליתי. ואם לא רוצים או לא יכולים לעלות במדרגות, אז לוקחים קרמלית או אוטובוס לרחוב שמעל, ויורדים או במדרגות או ברחובות המפותלים. ברצף עירוני עם רשת רחובות צפופה, גם התחבורה הציבורית יכולה להיות תדירה. קחו לדוגמה שוב את רמת הדר. ארלוזורוב וגולום, שרוב הקווים מהדר לכרמל ממילא עוברים דרכם, מספקים תחבורה ציבורית תדירה לרוב השכונה. וכל זה בזכות זה שהדר עליון הוא חלק מרצף בינוי שנמשך ללא הפסקות. לא המצאנו את הגלגל. גם ליסבון, נפולי, דוברובניק, סן פרנסיסקו, טביליסי, מראות ששיפוע זה לא קיר. לא רק שאפשר לבנות עיר צפופה על מדרונות תלולים, זה אפילו הופך אותה למיוחדת ורומנטית. ובמובן הזה, החזון לחיפה מהספר אלטנוילנד התגשם לא רע. אגב הרצל, קראתי להרצל הרחוב הראשי, אבל בגוש העירוני הוותיק של חיפה יש לו עוד כמה סגנים. לדוגמה, דרך יפו, שהיא חלק מהרחוב הראשי של חיפה מראשיתה, וממש כמו רחוב יפו בירושלים, יצאה מחומות העיר מערבה לכיוון יפו. שדרות בן גוריון הוא רחוב הכרמל של הטמפלרים. וגם שדרות הנשיא, הרחוב הראשי של מרכז הכרמל, שהתחיל בתור הפרבר הטמפלרי קרמלהיים. ובכלל, החלק הוותיק של חיפה הוא גוש רובעים רציף, מגוון, מעורבב וצבעוני. אפשר להשוות אותו לתל אביב שמדרום לירקון, או למרכז ירושלים. האזור הזה הוא בשבילי העיר חיפה. ביקור ברחובות השקטים של הדר ושל המושבה הגרמנית עושה לי חשק לחזור. ובעיר התחתית יש עוד הרבה רחובות שמחכים שיגלו אותם. אז איך זה קרה שרוב החיפאים הפסיקו לראות בהדר ובעיר התחתית את מרכז העיר? בסרטון הבא אנסה לתאר את התהליך שבו תכנון תלוי רכב של שכונות בלון קודם הופך את מרכז העיר ללא רלוונטי, ואז ממש הורס אותו פיזית. ובסרטון השלישי על חיפה אני אתייחס לאמונה רווחת נוספת. האם בחיפה יש תחבורה ציבורית טובה? והאם אפשר לפצות על תכנון עירוני לקוי על ידי תחבורה ציבורית? תודה שצפיתם עד הסוף, אני מקווה שכבר נרשמתם לערוץ, ונתראה בחלק הבא. לקחתי את עיניי, היה אז חודש שבט, ראיתי מעליי ציפור קטנה אחת, ותכלת השמיים וענן יחיד, וראיתי את ההר הירוק תמיד. במשחק הילדות, קלי השיכרון, רדפתי פרפרים, נחלקתי במדרון, וחיפשתי לי היסטוריה לב תמיד, אז ברחתי אל ההר הירוק תמיד. ההר הירוק כל ירוק השמיים, אני עוד חולם ושואל, לנשום רוחותיך כבראשונה, לשכב בצלך